מה נסגר את הבוגה? מצב אמת, הרכב של העשירי בסכנה. עשירי? מה זה עשירי? 9 מתוך 10 מחדשים את הביטוח בביטוח ישיר. פלדמן לא חידש. עשירי. חדל, חדל אש. פלדמן בכלל מכר את האוטו. אז אלה בטח הבעלים החדשים של הרכב. סור בזהירות. מדליק מי שמקליק ראשון. טוב, טוב, חבר'ה, כמה אתה סתום. 9 מתוך 10 לקוחות בממוצע בוחרים להמשיך ולחדש בכל שנה את הביטוח המקיף לרכב בביטוח ישיר. עם כזה שירות, למה לעשות סיפור מביטוח? הצטרפו גם אתם. הקשר 5 ביטוח ישיר.